פינה מצא קראתי יד על אני במרחב יד השם לי לא יראה מה יעשה לי אדם צד עורף לעצון שעצון הולך לרשון וכמו בעבר זו יציל מצד התפזרו על הזרוע טובים בייסורים כלים שבורים כחרס מתחס יושב המרומים משקיף על הבנים עולה אותם לומדים שרים וגם רוקדים עוזבים את העצמות עושים התבודדות עוסקים בהפצה של תורת האמונה או איזה ים נפלא מתכונן לגאולה אשלח לו במהרה הנה בן ישי בא בואי זה ים נפלא מתכונן לגבלה אשלח לו במהרה הנה בן ישי בא רק בשמחה